לא היינו ברמב"ן? היינו אתמול. תשלים אחר כך. מה, אחי, אנחנו לא חברותא? אנחנו? אתה לא חברותא. היה, הפעם? אתה עשית את הפעם? אחי, מה, אנחנו לא חברותא? אנחנו? אתה לא חברותא. יאללה, יאללה, לתנן, הזורק, וכו'. מבין? טוב, אני צריך יותר לעבוד על הכעס הזה. בואו נעשה את זה שוב. עוד פעם, אנחנו... אחי, לא, מה, אנחנו לא חברותא? אנחנו? אתה לא חברותא. יאללה, יאללה. לתנן, הזורק, רשות היחיד, רשות היחיד, רשות הרבים באמצע. כן. אנחנו, אתה לא חברותא מעולה. יאללה, יאללה, מרגיש שזה פחות זורם. יכול להיות שזה... לראות בי או לדמות או להיזכר ולראות, לדמיין מולך מישהו שאתה ממש כועס עליו, איזשהו כעס גדול. תשאר עם הבת, תשאר עם הבת עליי. כעס, ממש כעס, איזשהו כאב שמישהו פגע בך, גרם לך ל... ממש תסכול, הבן אדם. אם היית יכול עכשיו, היית יכול לנקות. עושה את זה כמה שזה קצת? בסדר. אני רואה אותך, יש לי כוס, אני אומר אלה. צריך לדמיין סיפור אחר, מישהו אחר, משהו אחר. או מישהו אחר שראית כועס, שאתה יכול להזדהות איתו באיזשהו הקשר. משהו ממש, ממש, כאילו... זה פשוט להרגיש את זה בלב, את כל הכעס הזה. הוא ממש עומד מולך, הדמות הזאת. תשאר במוקד מבט. אני מדבר, אל תתפזר מהמבט שלי. תשאר מכוון לנקודה שלך. אם קשה לך עליי, אתה יכול לבחור לנקודה אחרת. פגע בך, הכעס בא מכאב, יש פה פגיעה משמעותית שחווית ו... הזעם וה... פחות בקיבוץ חיצוני של העיניים, יותר בתחושה שלך בלב, תחושה שלך בלב וממש להיות שם. יש לך בחיים, בחיים שלך איזושהי... כן. בוא ניקח עכשיו את הצד השני של אותו מטבע, רגע של אהבה. אם זה הסיפור הזה, אז קח את הרגעים הראשונים שאתם נפגשים, את הקשר שפורח, והיא עכשיו עומדת מולך, היא חוזרת אליך, אם אתך עזבתי את כולם, אני איתך. בוא נתחתן. Yeah.